אנחנו יחד, רבותיי, נתפלל לקדוש ברוך הוא בפורים. בקשה הכי גדולה. תמלוך אתה השם לבדיך. וידעו כולם, כמלכות של חי, שכולם יכירו במלכות השם. שהילדים קרות יקרתון. שכל האמנים למיניהם, וכל ההולכים בדרב של המן והחשברוש. חשברוש שיחק אותה בחור טוב, אל תתחשבו. מה אומרת? הוא היה גם אחברוש גדול. החשברוש, אחברוש זה היה. גם חתיכת אחברוש, לא קטן. אבל, סופו של דבר, רבותיי, כולם יראו את האמת. אנחנו נתפלל השם יתברך שבאמת יזכה אותנו לראות במלכות השם, ללכת אחרי התורה, אחרי המצוות, לקיים את המצוות, לאהוב את התורה, לאהוב את תלמידי חכמים. נזכה כולנו בעזרת השם, שכולם נזכה לפורים שמח. בעזרת השם יתברך, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו בימים הזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים נפלאות. נזכה לראות במשיח צדקנו, בביאת גואל צדק, במהרה בימינו, אמן ואמן.